הקלטת חתונות בשידור חי. אל תעשו זה, אני מצלם את זה, זה לפייסבוק. קלטת חתונות. אני מרגיש בינה של הג'אוגרפיק. תוציא את המחבר שלך. זה אמרתי. זה אל תזוזי הרבה, תני להם להיות מרוכזים. נשמעו אותנו, אני פעם עוד מופיע. די, נו, את רואה בגלל איך הוא הולך, נו, הרסת לי. זה לא בלי הזנב. זה לא בלי הזנב. יותר תחזרו להריץ. אוי. די. נו, מי שמנצח קבל המבורגר, יאללה, נו. לא לבוא. תשאר שם, יא פחדן החבצים. תשאר. יא תרנגול, אתה לא חתול, אתה תרנגול. פחדן. זה בלי הזנב ניצח אותך. הוא נכה והוא ניצח אותך, יא פחדן. אני מדליקה, איזה מפריע, הם הלכו, נגמר, זהו.